בוקר יום ראשון, חיילים, סטודנטים, עובדים, והרבה בלגן. כולם יורדים, אוספים את הדברים שלהם. יש לי קורקינט, אני צריכה להרים גם אותו, כל המילים, אנשים. יש מלא חיילים בימי ראשון עם תיקים ענקיים. כך נראים לוחות הבוקר ברכבת. ביטולים ולא מעט כאוס. נסיעה של 40 דקות מבנימינה לתל אביב אורכת יותר משעתיים. יצאתי היום ב-7:40 מהבית, פיזרנו ילדים, בעלי שם אותי ברכבת. 8:07 ישבתי על הרכבת, 10:00 דרכתי בעבודה. רכבת מבנימינה לרחובות עוצרת בנתניה עקב תקלה טכנית. אחרי מספר דקות מודיע הכרוז לנוסעים כי הרכבת פשוט מבוטלת. רכבת, כשהגענו לנתניה, העבירו את כולנו לרכבת חלופית. עכשיו אנחנו נראים ככה. חוץ למשק הישראלי כולו. כלכלה בריאה, כלכלה צומחת, חייבת תחבורה ציבורית עובדת ויעילה. חייבת רכבות שמגיעות בזמן ויוצאות בזמן ולא מתבטלות חדשות לבקרים. גם יותר היום בוטלה רכבת מבאר שבע לכרמיאל ורכבת נוספת מרעננה לבנימינה ועוד אחת מבת ים לתל אביב. הרשימה ארוכה. אז תחנה האחרונה לרכבת זו עם הנוסעים הסליחה בשל האיחור עונה בהמשך נסיעתה. הימים ראשון וחמישי רגישים במיוחד ברכבת. הסיכוי לעלות מראש לרכבות ישירות פשוט אפסי. מאז שהורידו את הקרונות והעבירו אותם לרכבת לירושלים, כל פעם שאני נוסעת לאסוף את הילדים, פעמיים בשבוע אחר הצהריים, אני עולה נוסעת, יוצאת מעבודה ב3:30, וכל פעם אני חוששת לאיזה הורה אני צריכה להתקשר היום כדי שיאסוף לי את הילדים מהגן. בין השעות 6:30 הבוקר ל9 בוטלו 6 רכבות. אחרות חזרו על עקבותיהן, כך למשל המסילה נתפסה על ידי רכבת אחרת. רכבת מתל אביב לבאר שבע עוצרת ברמלה ופשוט מתחילה לנסוע אחורנית, כי רכבת אחרת הייתה זקוקה למסילה. רכבת הנוצר לוקדת שלפנינו, אנו נאלצים לחזור כרגע לכיוון לוד, בשמי ושם רכבת ישראל, אנו מתנצלים על היקום שנגרם לכם, תודה. עוד רכבת שהייתה צריכה לצאת הבוקר מבאר שבע, התחילה את השירות, לא תאמינו, עשרות קילומטרים משם בקריית גת. עמדתי בתחנה ובשלב מסוים הבנתי שהרכבת פשוט בוטלה ויצא בכלל מקריית גת או משהו. הייתי בטוחה שעובדים עליי, אמיתי אמיתי, אבל זו לא בדיחה. הרכבת מפצה על כל איחור של מעל חצי שעה בכרטיס נסיעה זהה לאותו הקו. אבל מה עם איחורים של שעתיים ושלוש, אובדן הכנסה למשק, ההפסד של העובדים שמגיעים שעתיים אחרי לעבודה? את זה איש לא ישלם, וכנראה שזה גם לא מעניין אף אחד. כן, גם התגובה מתעלמת מהשאלות האלה. מרכבת ישראל נמסר, בשל כמה תקלות תפעוליות נרשימו שיבושים בתנועת כמה מהרכבות. אנחנו מתנצלים לפני הנוסעים ומזכירים כי במקרה של עיכוב של חצי שעה ויותר, הם זכאים לפיצוי.